המסעדה הכי יפה בעולם, שהיא מסתובבת כ-360 מעלות, אין דברים כאלה, לצידה הים, תראו איזה נוף, תסתכלו, תביטו, אנחנו יושבים ורואים את כל הנוף המרהיב הזה, אתם לא מבינים, אתם לא מבינים, אנחנו על גג העולם, על גג העולם, פשוט על גג העולם, אין דברים כאלה, מהמם, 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 איזה עיצוב, תסתכלו על העיצוב, תסתכלו על הכל, עיצוב מדהים, מדהים, מקום, אני מסתובבת ב-360 מעלות מסביב למסעדה, ממש ב-360 מעלות, תסתכלו איך אני מסתובבת ומצלמת, כדי שאתם תראו, פלורלה, רצית את המסעדה לראות, אבל תבואי למדינה, תראי אונליין, מה שרואים בטלוויזיה זה לא במציאות, תשכחי מזה, זה לא במציאות, תסתכלי, בכל סיבוב יש לך מטבח, יש לך מטבח והגשה, בכל סיבוב, ממש אין דברים כאלה, אני מצלמת לכם.